ערב טוב עם ישראל היקר, ערב טוב נועם סלע. ערב טוב. ערב טוב גם לאביחי היקר, חצ'בי, אני צוחק, הביאו לי פה שולחן, גבוה, נמוך, זה כאן, צריך להתרגל. מה קורה? שינו סדרי בראשית, אתה אומר. לא, זה מדינת ישראל, לא משנה, רק יש כאלה שרוצים לשנות. רוצים לשנות, האולפן הפתוח, חברים יקרים, כאן אנחנו מאולפננו בירושלים, בירתנו הנצחית. יש לי משימה לשניכם, בחצי שעה של התוכנית הזאת, קחו מחשב, יש לכל אחד סלולר, ותהיו רגע, תתחפשו לבנט, ותגידו לי איך אתם מקימים ממשלה. חצי שעה מספיקה? לא בטוח. לא בטוח, אני חושב גם שצריך מחשב מיוחד. אני מספיקות לי 10 שניות. צריך קופה רושמת. פשוט להגיד לכם, זה לא קורה. זה לא יכול לקרות. איך? שום אפשרות, באמת, אני ראיתי היום גם את הדברים של אדון גנץ, שאמר שהוא גם כסיעת יחיד, אתה יודע, גם מפלגה של 4 מנדטים, הוא בנובמבר יהיה ראש ממשלה אם לא ירקימו ממשלה. האמת שעל פי ההסכם, זה הדין. אבל תבינו מה קורה כאן, בן אדם עם 10 מנדטים, אולי לפי סקרים פחות או יותר אדון בנט, לפי סקרים גם אדון סער בכיוונים האלה, שניהם רוצים להיות ראש ממשלה. מגיע עוד אחד עם 4 מנדטים, גם הוא רוצה להיות ראש ממשלה. מה קורה פה? מסתבר שבשביל להיות ראש ממשלה אתה צריך סיעה קטנה. אתה צריך קודם כל סיעה. סיעת הדשמיה אתה צריך. סיעת הדשמיה. הטירוף של האנשים להיות ראש ממשלה, שיהיה להם התואר הזה, בלי להבין שצריך פה גם למשול, חוץ מזה שהטייטל שלך ראש ממשלה זה מי בממשלה שלך. אז אני אומר לכם, כמו שהציבור יודע, בן אדם או ראש מפלגה עם 10 מנדטים או 8 מנדטים, לא כל שכן גנץ, שאולי יגרה את 4 מנדטים, מי יודע, אולי לא יעבור, לא יכול להניג את העם בישראל, זה דבר שהוא לא עולה על הדעת. הציבור צריך לתת אמון במי שהולך להוביל את הממשלה. אין להם באמת טירוף להיות ראשי ממשלה, יש להם טירוף להדיח את נתניהו. גם נכון. אמר את זה יאיר לפיד, יותר חשוב להדיח את נתניהו מאשר להיות ראש ממשלה. זה מעיד שבאמת אין לו את הטירוף הזה, אין לו את הרצון הזה להיות ראש ממשלה. הוא מה שרוצה, הם בתחרות מי יצליח להדיח את ראש הממשלה נתניהו. אבל זה מביא אותנו למצב מאוד סוכן, שהם מוכנים להפסיד ב, איך אני אומר, באינטרסים וברצונות של כל פוליטיקאי ופוליטיקאי, כדי להגיע לטופ, העיקר להדיח את ראש הממשלה. כן, למרות שהיום פורסם שלפיד אומר, בנט לא יהיה, אני, רק הסיעה הגדולה תהיה, תוביל את הממשלה הבאה, הם כבר, אתה יודע, הם כבר תופרים את החליפות בו, אז כבר יש להם חליפה לכל אחד, תופרים את החליפות, ובנט כמובן אומר, לפיד לא יהיה ראש הממשלה מעליי, ובאמת אתה רואה שהסיפור הזה של, אין לזה שום דבר שמגבש. אין חיבור, חיבור. אין שום חיבור. זה הכל משחקי, כמו שאמרת בועז, זה חלקי ושברים וחיסור ותרועה ומה שאתה רוצה, הכל בשביל להרכיב את המספרים, ואם זה יקרה, אוי ואבוי לנו, מה שיהיה פה, כי גם הממשלה, כמו שראינו את הממשלה הנוכחית, לא מתפקדת, הפריטטית. זאת הלכה עוד יותר גרוע, עוד יותר גרוע מזה זה יהיה. זה תהיה ממשלה הרבה הרבה יותר גרועה, וכל הסיפורים שמספרים, שהם יכולים להקים, אף אחד מהם באמת יודע, כל אחד מהם, סליחה, יודע בתוך תוכו, שהוא לא יכול, הוא לא יכול להקים 61, אלא אם הוא נסמך על המשותפת, וכל אחד מהם, גם סער וגם בנט יודע. למה בנט, אתה יודע, אני מעריך את בנט במשהו אחד, אני מעריך את בנט שהוא בכל רעיון ורעיון, הוא מעולם לא אמר שהוא פוסל את הישיבה עם ראש הממשלה נתניהו. אני מעריך אותו בנושא הזה, שהוא עומד על זה. מי אתה מעריך? את בנט בנושא הזה. אני לא שומע טוב באוזן שמאל, את מי אתה מעריך? לא, לא, באמת, אני לא שומע. זה האוסי של בנושא הזה אני מעריך את בנט שהוא, על אף כל הלחצים ועל אף כל הפרופוגנדה שהוא מגיע לתוכניות כאלה ואחרות, הם עדיין לא מצליחים לבוא ולהוציא ממנו שהוא יפסול את ראש הממשלה. לא יפסול. ברור שהוא לא יכול, איך הוא יגיד? בסדר. אבל איך הוא יגיד? תראה, מבחינה פוליטית, אם בנט יגיד עכשיו שהוא פוסל את ראש הממשלה נתניהו, זה שתי אופציות. או שהוא, מה שנקרא, ישאוב מכחול לבן עוד קולות, שחלקם יש שם, או שמצד שני הוא יפסיד קולות, ואני חושב שהאופציה הראשונה היא אופציה יותר הם סבירה, מאחר שכל הקולות שלו של ימין, הם בכל הכבוד הם עם הציונות הדתית, ורוב הקולות שלו היום הם קולות של כחול לבן. והוא יכול לבוא ולהגיד אני פוסל. אבל הוא, בקטע הזה אני מעריך אותו במובן הזה שהוא אומר, אני
הם גם אם, אגב, בניגוד לגנץ, שאומר שאני עם ארבעה, שאומר שהוא עם ארבעה מנדטים יהיה ראש ממשלה, בנט אומר, אם הוא לא יקבל סך מנדטי משמעותי, לא יהיה לו, לא יהיה לו את המוסריות לבוא ולבקש רוטציה. לא יהיה לו את המנדט הציבורי. נכון. ואני... לא, אני שמח לשמוע אתכם. לא, ואני אגיד לך, חג'בי, עוד משהו מאוד קריטי. הדבר הזה, באמת, האזרחי ישראל עכשיו צופים, אנחנו, אתה יודע, חזרתי, ראיתי קצת את המהדורות וכולי, עם ישראל... אתה יודע, זה לא סיסמה, אתה יודע, אני כמעט חולם שאני אומר את זה. עם ישראל יצא מהקורונה בזכות ההתעקשות של ראש הממשלה אי שם בדצמבר, והאימור שלו על הנושא הזה של החיסונים. אנחנו המדינה הראשונה בעולם שמתחילה לעשות את הצעדים לעבר היציאה מהקורונה. והדבר הזה הוא דרמטי. למה הוא דרמטי? כי ביום שאחרי הבחירות אתה תהיה חייב שמי שיהיה על המושכות, הוא זה שיקח את ההצלחה הזאת ויביא אותה לתרגום כלכלי, יביא את הצמיחה במשק, יביא את הורדת האבטלה. ומי יעשה את זה? אף אחד לא מאמין שמייר, אני לא מבין כלום בכלכלה, לפיד, הוא מסוגל לעשות את זה. ראש הממשלה נתניהו התחיל את המהלך, צריך לתת לו את המנדט לסיים את המהלך ולהמשיך את המהלך, כי הקורונה לא נגמרת גם ב-5 ו-6 מיליון חיסונים, הקורונה נגמרת שרף האבטלה ירד משמעותית, שאחוז הצמיחה, משרד האוצר מפרסם היום אחוז צמיחה, 5% צמיחה, זה דבר דרמטי, זה דבר בלתי נתפס. מדינות אירופה מדממות, עסקים קורסים, ומשרד האוצר מפרסם היום תחזית 5% צמיחה למשק ביציאה מהקורונה, ככל ולא יהיו סגרים. זה דבר מטורף, ורק ראש הממשלה נתניהו, שמבין כלכלה, שיודע כלכלה, היה שר האוצר, אולי הטוב ביותר שהיה במדינת ישראל, יכול לקחת את הדבר הזה, ולמנף את זה הלאה, ולהביא לכלכלת ישראל הישגים חסרי תקדים. הישגים חסרי תקדים, וליאת אלקיים כותבת לנו כאן, שבנט נמצא בצומת דרכים. בוא, היא רק את זה היא כותבת, אבל אני אנסה לפרש את מה שהיא מתכוונת, או אני מבין למה שהיא מתכוונת כך, שבנט נמצא באמת בתקופה של... או שהוא מתקדם קדימה, או שאולי הוא גומר את הפרק הזה של הפוליטיקה. אני חושב שבנט, בנקודת הזמן, בנקודת המבחן האמיתית שלו, כשהוא יגיע, ואם הוא יהיה האצבע ה-61 לממשלת ימין, הציבור של בנט, ואני מכיר הרבה מהאנשים האלה, זה אנשי המחנה הלאומי. אתה יכול לבוא ולהסתכל להם בעיניים. אתה מכיר הרבה? מה, יש הרבה מצביעים? יש לו לפחות 10 מנדטים. לא, אני שואל. אני אומר, הוא לא יכול להסתכל להם בעיניים, ולהגיד להם, אני מסיבה כזו או אחרת הולך עם שר, לפיד, ליברמן, מרץ, עבודה, כל הקלעיים האלה שאמרנו, ואני לא הולך לממשלת המחנה הלאומי. שים לב, בועז, שבסוף מצביעי ימין, אם היו מנקים פה את הסינת ביבי שלהם, היינו בערך 70-80 מנדטים. גם אסטרטגית לבנט, עדיף ללכת עם ראש הממשלה נתניהו, ואני אסביר את זה. אם בנט, הרי כולנו יודעים, שם על השולחן שבנט רוצה להיות ראש ממשלה אחרי נתניהו. ובנט, אם הוא הולך עם ראש הממשלה נתניהו, דבר אחד, קודם כל, גדעון סער נגמר. הוא מתייבש, הוא יושב באופוזיציה, הוא מתייבש איכשהו יצא מהליכוד, הוא לא יכול לחזור בחיים לליכוד. בחיים הוא לא יכול לחזור לליכוד. הוא בחיים לא יכול לחזור לליכוד, אבל עדיין הוא, עדיין היה לו כוח בליכוד. 25 מול... אבל לא, 25 שלו, אני לא מתרגש, כי כל מי שהתמודד כנגד ראש הממשלה נתניהו, שים לב, כולם קיבלו 20-25. אם זה... פייגלין, דני דנון, כולם. אבל בנושא הזה של... בנושא הזה של... בנושא הזה של בנט, בנט חייב ללכת עם ראש הממשלה נתניהו, אם הוא רוצה להיות ראש ממשלה אחרי נתניהו. היה לך איזה דיון מיוחד או משהו ככה קשוח? אה, לי זה 5 דיונים. אתה רואה, הבנתי עכשיו למה... 5-6 לארוחת. עוד לא נחת. טוב, מי כותבת כאן? אני ככה, מה שיוצא יוצא, רינת דרי. כותבת, אין על ערוץ 20, הערוץ היחידי השפוי בארץ. כולנו בעד ביבי אוהבים, משפחת דרי. מה שפוי? אנחנו לא שפויים בכלל, אני לא שפוי. אני אגיד לך למה אתה שפוי. צפיתי באחד הערוצים, רחמנה ליצלן, אתמול או שלשום, שממש ביום ראשון שפתחו את המשק, ואתה רוצה לראות כתבות על אנשים שיושבים במסעדות, ואוכלים ונהנים, וסוף סוף כל הפרצופים האלה, ההגבלות. פתאום יש פתיחה, אז תשמחו, אז תשדרו שיש פתיחה. הביאו כתבות של אנשים שסגרו את העסקים. לא, אז מה משדרים? רואים את אותם אנשים שיושבים בעסקים, ואוכלים במסעדות, ויושבים וחוגגים, ובאמת שמח, אבל מה לא יכולים בלי? מראים את ההורים שיושבים עם הילדים בצד,
אוי ואבוי, שמו את הילדים, אתה יודע, התקשורת כל כך באקסטזה לרסק את נתניהו, שגם ביום הזה שפותחים ושמח וזה, מה הם ימצאו? הילדים לא יכולים לאכול בתוך המסעדה. כאילו בכל נקודה אפשר למצוא את הנקודה הרעה, זה פשוט אומנות הדבר הזה. הכתבות היו ביום ראשון, זה היה פשוט מדהים. עם הפתיחה עשו כתבות, הביאו את האנשים שהעסקים שלהם נגמרו בגלל הקורונה, אתה יודע, במקום להראות את ה... את הפן הרגיל. אתה בטוח שהעסקים נגמרו בגלל הקורונה האלה שהביאו? הפוך, זה מה שאני אומר. אני אומר לך, אני אומר לך שזה, אני שוב פעם, אנשים שאני מדבר איתם, המענקים, המענקים. אני מדבר דווקא על שלא בטוח. זה אני לא יודע. לפקוט, ואז מה זאת תעזבות? בזה אנחנו אלופים בלפקוט. הישראלים אלופים בלפקוט. לא, וגם כשפותחים, אז פותחים לא בזהירות, המוטציות הזה, וכשלא פותחים ההגבלות, הממשלה מגבילה תמיד הפוך על הפוך. תמיד הפוך על הפוך. אין להם, הם בלתי נלהים בדברים האלה. טוב, בלתי. אלן, שלום לפאנל היקר. שמי אלן, ותזכרו טוב, סמוטריץ' הפתעת הבחירות בענק, ובנט לא יביא מעל 8 מנדטים. כך אלן, עם דבר אחד אני חושב שאנחנו נסכים כולן, כנראה שהציונות הדתית באמת היא הפתעה, ואני אישית מעריך 6-8. אני מופתע אם זה לא יהיה 6. אם זה יגיע ל6, אני חושב שזה הצלחה מדהימה שלהם. אבל אני, שוב פעם, אנשים שואלים אותי, מה יהיה? אני בכלל, אני לא סופר מפלגה, אני סופר גוש, מה שמעניין זה הגוש. לא משנה, סמוטריץ'. לא, משנה גם מפלגה. צריך להביא את ה-61, זו המשימה. אין בלתה, זו המשימה. אתה לא יכול להביא היום 61 בלי בנט. בסדר. כן. נכון, מסכים איתך. אבל אם אתה מביא בגוש ללא בנט. 54, 55. לא, 58 אתה יכול להביא, בקונסטלציה כזאת או אחרת. מספרים... אם אתה, למה? אם נתניהו מביא 34, חרדים 49 ומביאים 7 או 8. כי נגמר הסיפור. כן, אבל זה... לקחת את כולם בלימית. לא, זה לא כל כך למעלה. חרדים מביאים 15 בתמיד. למה? 15 מביא. 15 זה המינימום, מביאים 16 לפעמים. אם לא יותר. אל תשכח שהם גם הביאו 17. חשבי, עם סמוטריץ' 6 או 7 או 8, הוא לוקח מנדט מיהדות התורה. אין פה... אני לא... אין משחק, אין שוליים. אבל יהדות התורה כבר הייתה גם במספרים גבוהים יותר. 8 ו... אני לא חושב, אתה יודע למה? כי המצביעים של בן גביר, כשהרבה מאוד מצביעים של בן גביר, לא באו להצביע כשהוא היה רצה. כן, אנחנו יודעים את זה בבחירות. כשהוא רצה, ועד הרבה מצביעים לא באו להצביע. בוא נגיד שאם סמוטריץ' יביא 6... אגב, גם החרדלים של נועם, אף אחד לא הצביע. בוא, סלח לי, אבל בוא נעשה... וזה עוד כמה אלפי קולות טובים. בוא נעשה את מרץ 2019. היינו על 60 מנדטים, נכון? נכון. היה את בן גביר עם סמוטריץ' והבית היהודי שהביאו 5. היית שם. היינו שם, 60, בלי בנט. בנט אפס. כן. באפס. כן. אפס, מה? הלך לפח. אפס. אבל הליכוד... נתניהו הביא 35. נתניהו הביא 36. 36, גם בפעם... 36, ושר לא היה בתמונה. אבל נתניהו גם בפעם הקודמת אמרו 28 והביא בבחירות האחרונות. אבל גם החלוקה של שר... ובנט לא היה... שר לא לוקח קולות מהימין. ואני עושה את המשחק הזה, את המשחק הזה שנהג מונית כאן מירושלים לימד אותי לפני שבוע, לכמה ימים שלקח אותי, לפני שבוע אני חושב זה היה, והוא אומר לי, בוא, תעשה בדיקה עם עצמך. אני אומר לו, הוא אומר לי, יש לך חברים שמצביעים ליכוד? אני אומר לו, בוודאי. הוא אומר לי, אתה מכיר מישהו מהם שמצביע לשר? וישבנו שנינו וחשבנו, אמרתי לו, לא, הוא אומר לי, תקשיב, כל חבר שלי שאני שואל, הוא לא מכיר אנשי ליכוד שמצביעים לשר. אתה אל תעשה לי חיוך של מושב ניחלים, אתם לא נחשבים. לא, לא, משהו, אני מכיר כמה אנשים בליכוד. יש אנשים שעברו עם שר, אנשים שאני מכיר אישית, גם חברים חלקם. שהיו קרובים אליו, היו במחנה שלו בליכוד. אם אני עושה את זה בפירוש הבא, שרן השכל ומיכל שיר שעברו איתו, תסכים איתי שזה לא נכס, אלקטורלי בלשון המעטה. לא אלקטורלי ולא נכס. אלקין ראיתי את הכוח שלו בבחירה ישירה בירושלים, לא נכס אלקטורלי, כמו ש... בסופו של יום, אם הוא לוקח מראש הממשלה, אם הוא לוקח מהליכוד מנדטים, ומה שיש בליכודניקים זה דבר אחד, שמחל זה מעבר להכל, להכל. מבחינתם, מחל זה מעבר להכל. אם הוא לוקח מראש הממשלה נתניהו, הוא לוקח 2-3 מנדטים, אני אומר לך, בלחץ 4. כחול לבן, סער ובנט אכלו את כחול לבן. כי שים לב, כי לפיד נשאר באותו דבר גם לפני. נשאר 18 מנדטים, זה לא משנה. השורה התחתונה היא תהיה בקבוצות, מה שנקרא, בתחתית של הטבלה. אם מרץ או כחול לבן או מי מהם לא יעבור, זה משנה את התמונה ואת המאזנים.
וזה משהו שצריך להסתכל עליו ביום הבחירות, למרות שהבנתי שהמדגמים יהיו קצת שונים, כי יש כפול מעטפות כפולות, כל הבידודים וכל הזה. בסדר, זה... נחכה ונראה. אבנר עדיין כותב, אני הליכודניק מלידה אבחר הפעם לעוצמה, והשפיע, זה ציונות הדתית, והשפיע בכדי שיקבלו מנדטים רבים לחזק את נתניהו, ותעביר את הקריאה. אבנר עדיין מנהריה, הנה עברנו. כמו הגעתון זה עבר. אבל זה למשל, ההצבעות האלו זה הצבעה אסטרטגית. ואני אסביר לך, עדיף להוריד מנדט מהליכוד, כי אתה מרוויח 4 מנדטים בציונות הדתית. זה הצבעה, אגב, חלק מהמצביעים במועד ב' של איתמר, שהוא הביא אז משהו כמו 85,000 קולות, אני אומר לך, זה היו הרבה מצביעים אסטרטגיים שבאו ואמרו, אני מעדיף להוריד מנדט מהליכוד, כדי שהוא יביא 4. אז זה לא הלך, היום הסיכויים הם הרבה הרבה יותר גבוהים, ואני בטוח, אני רואה את הרחוב, אני בטוח שהם עוברים, השאלה היא בכמה מנדטים, אני אהיה מופתע אם זה לא יהיה 6 מנדטים, 5-6, אם זה לא יהיה 6 מנדטים, אני מופתע, אבל יהיו הרבה הצבעות אסטרטגיות בנושא הזה. הרבה. טוב, אוריה מבית שען, אוריה בנימין מבית שען, כותבת, אני לא מכירה אף אחד שמצביע, מהעיר של דוד לוי, אני לא מכירה אף אחד שמצביע לסער במציאות, הבלון הזה התפוצץ בתוצאות האמת. אגב, בבית שען, בבחירות נגד נתניהו, הוא ריסק אותו, כמעט 90 ומשהו אחר. ראיתי אוריה את הפרגון, תודה רבה. הפסקולת קצרה, ונבדוק בינתיים האם גנץ כבר ראש ממשלה? הוא בטוח. הוא כבר עושה הכנות מול המראה. שוב פעם. הכנות לבית ספר. חזרנו, לא? אחרי הקורונה. הפסקה. חזרנו, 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 חזרנו. הנה, עכשיו אני רואה את עצמי גם על המסך. עכשיו באמת חזרנו. נועם סלע. כן. ראית את התרגיל שעשו ל... הוא לא שומע. זה היה בטלפון. טוב, גנץ. הוא כנראה החזיק את השפופרת כאן. הוא לא שומע, מה יעשה? הוא לא שומע שעשו אותו. בלמו את המינויים שלו לשר המשפטים בפועל. הוא לדעתי מחזיק היום איזה 6-7 תיקים, אני סופר נכון, כבר הפיצול קשב שלו כבן אדם אחד. אין סיעה. ולא מותר. אין סיעת כחול לבן. יש שם בערך 4-5 אנשים מתפקדים על איזה 6-7-8 תיקים, שברובם מחזיק בני גנץ, הוא גם לא הסכים למנות את צורך העניין אורית פרקש הכהן, אז הוא רצה לשים אותו במשפטים, היא גם שרת התיירות, רצה לשים אותו גם במשפטים. נשמע כמו בדיחה של הגשש, מה שאתה עושה. זה באמת בדיחה, והבדיחה העוד יותר עצובה, שאני מקווה שלא תהיה על חשבוננו, שלא בטעות בגלל החוק הפריטטי, בטעות, עם ערכו הזמנים, ולא יחפו ראש ממשלה, שלא נתעורר יום אחד, והבן אדם הזה יהיה ראש ממשלה. אבל הוא דרש היום, גנץ, להיות שר משפטים מינוי קבוע, כי ב-1 באפריל, המינוי שלו מסתיים. רק שר המשפטים לא יודע ש-1 באפריל זה יום השקרים. כן. הוא במילא יעשו עליו סיבוב. אז היה מה שהולך. אתה יודע, תשמע, גנץ הוא שובר את כל השיאים, איך אני אגיד את זה? גם אלה שבחרו אותו. גם אלה שבחרו אותו, אגב. כל דבר שהוא מנסה לעשות, אתה יודע, כי הוא פועל מתוך להרוס. הוא פועל מתוך להרוס לנתניהו. איך אתה מסביר את זה שהוא עדיין עובר את אחוז החסימה? סתם. אני אגיד לך, הוא עובר על פי הסקרים, אני לא יודע אם הוא יעבור, זה אחד. שתיים, פחות באזור הזה. מי הקהל שיצביע לו? בואו תפרט לי. תפרטו לי, מי הקהל שיצביע לגן? אנשים שהם אנשי שמאל ציוני. אבל הם יודעים אבל שהוא כנראה לא יעבור תחום. הם יודעים שהוא לא יהיה ראש ממשלה. אני אגיד לך מה קורה פה, וזה אתה זה. גם הם רואים את מספר 7 במפלגת העבודה. אנשים שהם לעבודה, יגאל אלון, אנשים שהם מאוד ציונים, ופתאום רואים את הבן אדם הזה ואת מפלגת העבודה של היום, מתרחקים ממנה. הם רואים את מרץ שבעד לפתוח חקירה פלילית נגד מפקדי צה"ל. זה הזוי. ואומרים, וואו, פה, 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 מה קורה פה בשמאל הישראלי? רגע, מי נשאר לנו? מסתכלים ימינה שמאלה, סער, הוא זה. תראה, גנץ הוא בחור טוב. הוא בחור כיפי, הייתי... באתי להגיד במשפט אחד מי מצביע לגנץ. גנץ הוא בחור נחמד. אלו חושבים שבחור טוב זה מקצוע. נכון. זה לא מקצוע. גנץ הוא בחור טוב, הוא ציוני, הוא כמובן היה רמטכ"ל, הוא לא בעד האג, והוא לא שמאל קיצוני. בוא נלך איתו. אין לנו ברירה. השמאל הישראלי בקריסה. כשיושב ראש מפלגת מרץ בעד לחקור מפקדי צה"ל, הוא היום העלה פוסט, קראתי במקרה את הפוסט שלו, שהוא אומר, אף אחד לא מתווכח ענייני, תוקפים אותי על עצם הזכות שלך. לא, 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 אתה מתבלבל. מי לפוסט? ניצן הורוביץ, אתה מתבלבל. לא תוקפים אותך... אתה קורא את הפוסטים שלו. כן, קראתי בשביל... די את האויב. הוא אומר, אתם תוקפים אותי על עצם הזכות שלי לדבר. לא, אתה, ברגע שאתה מכשיר חקירה של מפקדי צה"ל בחול, הדבר הזה הוא קו אדום שלא חוצים אותו. ואתה לא יכול לקרוא לעצמך מפלגה שמתיימרת להיות מפלגה ציונית בכנסת ישראל.
טוב, מרץ מחוזי, שוברים כל סים, אבל גנץ, זה מה שאני רציתי להגיד, מי שבוחר בגנץ, זה אותם אנשים שחושבים שפוליטיקה, מה שחשוב זה שאתה בחור טוב, ובחור טוב זה לא מקצוע, בכל הכבוד. והם, אני יכול להגיד לך, הם על גנץ במובן הזה, שהם בסופו של יום, מי שימשיך לבחור בו, הם הגרעין שהם רואים בו איזשהו הם, סמל של יושרה, כי הם רואים, הם, בפוליטיקה של היום, כולם סבורים שהכל מסועב, הם רואים בגנץ עדיין איזשהו סמל של יושרה, אבל משעה שבשנתיים האחרונות הבנו שהקשר בין גנץ לבין פוליטיקה הוא רחוק מזרח ממערב, אני חושב שהם, הוא צריך בעצמו לבוא ולהגיד, סטופ. הוא לא יגיד. כל עוד הנר דולק, ויש סיכוי שבטעות, הוא יתעורר יום אחד, יגידו לו, אדוני, המונית לבלפור מחכה, בטעות. אתה יודע מה קשה לי עם זה? שאפילו, תראה כמה שקוף היועץ המשפטי לממשלה, הוא יודע שהחוק אומר, גם אם הוא לא עובר את אחוז החסימה, הוא יודע שהחוק אומר, החוק אומר בבירור, שראש ממשלה חייב להיות חבר כנסת, כי הכוח של ראש הממשלה הוא מכוח היותו חבר פרלמנט. הוא עדיין לא מוכן לבוא ולהגיד, גנץ, תשכח מזה, הוא אומר, אני לא דן בשאלות תיאורטיות. מבין כמה הוא מוטה. אתה יודע מה יקרה ביום שאם וכאשר, ונקווה שלא, אבל אם וכאשר נגיע לנובמבר, והוא יודיע לו שהוא ראש הממשלה, זה מה הוא יעשה? הוא יגיד, אני לא מוכן, אני לא יושב עם נתניהו. הוא מסוגל, הוא לא מבין. לא מבין. טוב. לא, הוא יפיל את הממשלה לבחירות הבאות. יפיל את הממשלה של עצמו. הוא יפיל את הממשלה לבחירות הבאות. מתאים לו חליפי, הוא תמיד אמר, מתאים לי חליפי. מה היינו עושים אם לא הממשלה הזאת, אם לא הכנסת הזאת? מה היינו עושים? מה היינו עושים? איזה כיף. אני רוצה בחירות חמישיות ושישיות ושביעיות. תרגלנו, מה אכפת לך? כל פעם מכירים שחקן שניים חדשים, כל פעם שומעים על כאלה שזה, אבל בואו, בדקה אחת אני רוצה, אלונה כאן שואלת, והבטחתי לה, הגבתי לה שאני אשאל, יש לנו דקה, האם יהדות התורה עלולה לחתוך ולחבור לשמאל? שאלה טובה. לא מאמין. זה לא מאמין, זה לא תשובה. אז זאת אומרת, היא יכולה, אתה רק לא מאמין שזה יקרה. לא, אני לא יכולה, כי כל עוד ליברמן ולפיד הם חלק מהשמאל, אני לא רואה איזה קורה. ברגע שיהדות התורה, תבין, שניתן להקים ממשלה בלעדיה, היא תחתוך לאן שהיא רוצה. אביחי אחד בנועם סלע, באמת קצר, מה אני אעשה? זה קצר, אבל זה מה יש. סיימנו חברים, תודה רבה. מה לא? למשוך עוד דקה, יש לך עוד דקה. הנה עוד דקה. אז אני אומר על יהדות התורה, ואני אומר את זה גם על ש"ס. ברגע שהם יבינו שהולכת להיות ממשלה בלעדיהם, אם יש אופציה כזו, והם תחילה ירגישו את הזה, הם ישר יחתכו. במבחן הזה, הדברים כבר נעשו לפני שנים רבות, אבל מכיוון שהסבירות שתהיה ממשלה בלעדיהם, אני גם לא רואה אותם יושבים עם לפיד, עם לפיד, עם ליברמן. מכיוון שהסבירות הזו היא סבירות נמוכה, אז גם האירוע הזה הוא אירוע בסבירות. אין מחנה משותף, לא בין החרדים לבין לפיד וליברמן, לא בין לפיד וליברמן ומרץ לסער ובנט, אין שם מחנה משותף. אתה יודע מה הבעיה? רגע, אבל הצלחתם לך לעשות במחשב, נתתי לכם חצי שעה. לא יצא לי מספרים. המחשב התקלקל. המחשבון כתב לי בלתי אפשרי. תוכל למנדלבליט. אני אגיד לך מה, הוא לא מגיע ל-60, כשבנט רוצה להרכיב ממשלה, הוא עוצר לי. לא מגיע ל-60. איי, מה אני אגיד לכם? יעל ברכה, כן, קונטרול. עדיין אפשר אליהם שאומרים לי שיש עוד בקשיש כמה דקות, קיבלתם. יאללה, בכיף. יאללה, גנץ, תשמע, אנחנו נדבר עליך עוד קצת, בינתיים אתה עוד רלוונטי. מה אתה יודע? אני רוצה לדבר על בעיה אחרת, וזה בעיה שדרושה טיפול בממשלה הבאה. וזה, אני יודע שאיתמר בן גביר מדבר על זה הרבה, אבל אנחנו רואים את זה קורה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וזה צריך כבר להדליק נורות אדומות, וזה נושא מאוד רציני. הפחד של חיילים להפעיל כוח, וראינו את זה במקרה האחרון של הניווט הלילי, הוא מפחיד ודורש טיפול. טוב, חשבתי שיעשו לנו אחד באפריל גם כן, וכאילו אנחנו באמת יכולים להמשיך, אבל לא. זהו, חברים. תודה רבה לכם, אני אהיה כאן מחר גם בתוכנית הבוקר. המשך צפייה מהנה, לילה טוב, ביי ביי.